يا ميزي زكي ما نسمع حق سمح لكم بس كان كارجا يا سفتي كارجا هنا ما بوكر سيحيانو بكيمانو بيجيعانو لازمان زي سنجمرو اكنيو زكي عبودات طارخ مازي كل يوم اني كخا ليخ تكني ليخ تابي ليخ تكني ليخ ما تسال عارف شيش פעמים מציר מלוי, כל המחלקה של הבשר נמצאת אצלי בפריג'ירר, כן? וזקי ברור לי ממה היום, רמי לוי התקשר בבוקר, אמר לי אם אני יכול להחזיר לו קצת בשר, למה לא נשאר לו מה למכור, הכל אצלי בבית, על הירקות, 4 אנשים גררנו את העגלה, לא יכולים להזיז אותה, מלאה מפוצצת, טרקה ככה ירקות, כן? בוא תראה, תשוגת אופנה יש לנו פה של השירים, הנה צוחקת במטבח, לא תראה בוא, מה אתה אומר? סלטים, אם עשינו, וואו אידיאל, בוא תסתכל, אתה תראה את הכמות של הסלטים, תחשוב פתחתי עולם שמחות, זה שיגעון של המרוקאים, זה פסע, להבל, נכנס להם טירוף, כן, אתה גם קנית מהפרה, הנה היא מבשלת אותה, פירקה אותה, חוץ מהפעמון, בישלה את כל החלקים, תאמין לי, כן, אל דבר איתי על הדגים, לא רוצה להיכנס לזה בכלל. זקי, מה אתה אומר? מי בא? כולם באים, כולם. החתן של זקלין גם יבוא. שנה ראשונה, מחסק יבוא, כן? בסדר נחובס, כן? היא לא יכולה לדבר, איפה היא? שקועה בסירים. יגיע הערב, איך שניסב לשולחן לקרוא את ההגדה, מה היא תגיד לך? וואו, אני גוששת, בטח גוששת, 3 ימים על הגז. זה לא צחוק. כן, יאללה, תמשול לכולם חג שמח, ותבוא במימונה, אל תשכח. כן, יאללה, חג שמח. הלחמען יא בני חורים. אני חושב, אפילו כסף לאוטובוס לא נשאר לי. לא חשוב, העיקר שיהיה חג שמח.